כזה יש לנו גם חנות של בוס. יש לנו פה חולצות ב-55 אירו. כמה הם עלו לפני? בואו נראה. טוב, ההנחות פה לא הכי משמעותיות. נגיד חולצה שעלתה 90 אירו עולה עכשיו, נראה שהתפקס לנו המצלמה, 62. טוב, עדיין יש פה הנחות נחמדות, אבל זה לא ההנחות המשמעותיות ביותר פה אצל בוס. האמת שגם בו זה קצת יותר יוקרתי, הם לא הולכים, אני חושב, לשבור את המחירים. למי שמחפש לעשות סטוק מחדש של בגדים אלגנט, בהחלט זה המקום. יש פה חליפה מטמטמת וחולצה עוד יותר יפה. ונעליים, נעליים, אני יודע שאני מצלם לכם רק נעליים, אבל אני מת על נעליים. יש פה נעל פצצה, בוא נראה את המחיר שלה. יחסית זול לנעל של בוס, היא עולה 120 אירו במקום 170, שזה האמת, זה אחלה הנחה. טוב, אז גם פה יש הנחות נחמדות, סורי על מה שאמרתי קודם.